למד ג' בעומר, ל"ג בעומר, כתבה ריקי זקן. חמישים ימים לעומר, נספורה, עד חג מתן תורה, ל"ג בעומר, הוא היום ה-33, לספירה. למד ועוד גימל, הם לג, יום למד גימל, הוא יום של חג. המספר של למד הוא 30, המספר של גימל הוא 3. למד ועוד גימל, 30. ועוד 3, לחשב, כל אחד יוכל, התוצאה היא 33, זה קל. למד ועוד גימל, הם לג, לג בעומר, הוא יום של חג. ל"ג בעומר, כתבה ריקי זקן. ל"ג בעומר, חג נפלא, נדליק מדורה גדולה. ובליבנו התפילה, שבזו המדורה, יישרף כל מה שרע. כי האש בערה, ללוחמים בגבורה, חץ וקשת ותפילה, ביום בו התחילה וביום בו נגמרה המלחמה. המלחמה נגמרה, והנה אליהו הנביא בפתחה של מערה. שם איש זקן ובנו יושבים, לומדים תורה. אורה לתורה, נדליק מדורה, ללוחמים בגבורה, נדליק מדורה גדולה. ובליבנו התפילה, שבזו המדורה, יישרף כל מה שרע, ויהי שלום על ישראל. שבזו המדורה, יישרף כל מה שרע, ויהי שלום על ישראל. ל"ג בעומר, כתבה ריקי זקן. ל"ג בעומר, ואני מתרגש, היום אתבונן מקרוב באש. אניח במדורה עוד קרש. והעשן יעלה שחור מתוך כתום, וכולנו נרגיש את החום. אני מתרגש, היום אתבונן מקרוב באש. בתוכה נחים תפוחי אדמה בשורה, מתרככים בתוך קליפה שחורה.
האש יודעת לחמם. האש יודעת למשל. האש שמחה. תועלת. עוד מחשמלו על שיפוד. מוכן לו. הכיבוד. וכולנו מוכנים עם שיר ומנגינה. היום נתבונן מקרוב באש, נניח במדורה עוד קרש ונתרגש. צבעי האש, כתבה ריקי זקן. צהוב, אדום, כתום, צבעי האש דולקים היום. נצא הלילה, נאיר את הלילה במדורות. מעגל של אבנים סידרנו, קרשים בפנים העמדנו. אש הדלקנו, אש גדולה, לג בעומר, חג נפלא. סביב המדורה יושבים, עוד קרש, עוד ענף, מוסיפים. צבעי האש דולקים. צהוב, כתום, אדום, אשם בכל מקום. מדורה דולקת בצבעים זוהרים, צבעי האש אל השמיים דוהרים. צהוב, כתום, אדום, צבעי האש דולקים היום. ל"ג בעומר, הנה, בא, כתבה ריקי זקן. אש דולקת, אש צוחקת, להבה עולה יורדת. שמאל ימינה, מתנדנדת. להבה חביבה, ל"ג בעומר, הנה, להבה עולה לה, והאש גדולה. אש בוערת, אש רוקדת. עוד קרש, עוד קיסם, למדורה. להבה עולה עולה, והאש גדולה. להבה עולה עולה, ל"ג בעומר, חג נפלא.
צבעים ורגשות. כתבה ריקי זקן. כל צבע לציורי בא, ברוך הבא. כל צבע מביא הרגשה חדשה. אדום נותן אנרגיות חיוביות. צהוב יביא אורות. כחול יביא מחשבות טובות. ירוק נותן טבע צומח וגדל. אפור יביא מסתוריות וצל. סגול לרוח. כתום ייתן כוח. לבן לריח. שחור בורח. כל צבע וציורי בא, ברוך הבא. כל צבע מביא הרגשה חדשה. ואהבת לרעך כמוך. כתבה ריקי זקן. ואהבת לרעך כמוך. כך אמרו חכמים, עם חברים עושים דברים שאוהבים. כפי שאינך אוהב את עצמך, כך תאהב חבר ותהיו קרובים יותר. מה ששנו עליך אל תעשה לחבריך, כך אמרו חכמים. מה שאינך רוצה שיעשו לך אל תעשה לאחרים. כפי שאינך נעים ונחמד, כך יהיה חבר ליד. לא משאירים חבר בצד, תוכלו להצליח עוד חבר להרוויח.
אל תלבין, פני חברך ברבים, אפילו אם רבים, חבר לא מעליבים. יהי כבוד חברך חביב עליך כשלך, כך אמרו חכמים. חברים מחבבים, מכבדים ומקשיבים, חברים אוהבים. הצחוק שלכם, כתבה ריקי זקן. מה משמח יותר מגלידה? הצחוק שלכם. מה מתגלגל יותר מכדור? הצחוק שלכם. מה מתוק יותר מסוכריה? הצחוק שלכם. מה מחמם ביום של שלג? הצחוק שלכם. מה מצנן כאשר השמש יוקדת? הצחוק שלכם. מה גדול יותר מהים? הצחוק שלכם, המושלם. מה חמוד יותר מפרפר המעופף סביבכם? הצחוק שלכם. מה נעים שיש הרבה ולא נגמר? הצחוק שלכם, המאושר. אז אל תפסיקו לצחוק היום וגם מחר. יום בלי סיפור הוא יום מבוזבז, כתבה ריקי זקן.
סיפור לפני השינה, או סיפור על עונות השנה, סיפור קיץ קליל, או סיפור ליום חורף עז. יום בלי סיפור הוא יום מבוזבז. סיפור ליום עצוב, סיפור ליום שמח, סיפור טוב לכל מצב רוח. סיפור על חיות, על אריה ג'ירפה או צב. יום בלי סיפור הוא יום מבוזבז. סיפור תורה או סיפור מהאגדות, סיפור עממי שעובר מפה לאוזן דורות, משל או סיפור על רגשות. כל סיפור מלמד או דבר, סיפור ארוך או סיפור קצר, כל סיפור הוא נהדר. סיפורי החגים או סיפורים על זהירות בדרכים, סיפור על עצים ופרחים. יש סיפור לכל חג, יש סיפור לשבת, סיפור צלול או מוגז. יום בלי סיפור הוא יום מבוזבז.